הסרטון מוקדש לזכות החייל בצבאות השם מנחם מנדל בן רבקה דבורה קנלסקי לרגל יום הולדתו. היום נשאל אתכם כיצד יש לבצע את העבודה שלנו בגלות. הקשיבו היטב וכך תדעו מהי התשובה. בסדר ילדים, זה היה מצוין. אנא הניחו את כלי הנגינה והקשיבו. רבי משה, אתה הולך לנגן לנו? לא דוד, יש לי הודעה. כפי שכולכם יודעים, הקונצרט שלנו בשבוע שעבר, ברוך השם, היה מוצלח מאוד. כן, היו שם 1,000 איש. מחיאות הכפיים היו במשך 13 דקות. לא ממש ישראל, אבל היה שם קהל די גדול, וכל האנשים הללו שילמו דמי כניסה. וואו, רב מוישה, מה אתה מתכנן לעשות עם הכסף? ובכן, חלק מהכסף יושקע בשדרוג חדר המוזיקה והציוד, אבל אני רוצה לתת חלק גדול מהסכום לצדקה, וכאן אתם נכנסים לתמונה. יש לכם רעיונות כלשהם לגבי מטרת צדקה ראויה? אני אכתוב אותם על הלוח, ואז נוכל כולנו להצביע. דוד שלי בונה עכשיו בית חב"ד חדש. אני בטוח שהוא צריך ממש את הכסף. הילדים הרעבים בלהקה הזו יכולים ליהנות מפופקורן, גלידה ועוגיות. זו מטרה ראויה. אחי, וכמה חברים רוצים לקנות טנק מבצעים חדש? יש גמ"ח מצוין שמשאיל מחקים. מחקים? לבית הספר? בערך. הם לוקחים מחקים מיותרים, משומשים או שבורים, והופכים אותם לחותמות גומי. הם אורזים את החותמות האלה ביחד עם מדיו ומביאים אותם לבתים של יודות. זו פעילות נהדרת להשיג את הילדים במשך שעות כשהם חותמים בכל מיני דוגמאות. היה לי ממש כיף כשאימא שלי ילדה את אחותי הקטנה. רעיונות נהדרים ילדים, אני כותב אותם על הלוח. חכו שנייה, בדיוק סיינו לנגן את הניגון אני מאמין. האם אנחנו לא מחכים שמשיח יבוא היום, הרגע? בשביל מה אנחנו צריכים לבנות בתי חב"ד חדשים או לקנות טנק מבצעים? וממש עוד מעט נלך כולנו לארץ ישראל, וכל היהודים ירצו בכל מקרה ללמוד תורה. אני חושב שאנחנו צריכים להשתמש בכסף כדי ליצור כלי נגינה מזהב עבור הלווים בבית המקדש. ובכן, אם הכסף יספיק לשם כך. רעיון טוב ישראל. הייתה לי את אותה שאלה לפני תקופה קצרה, ביום ההולדת שלי, ואז נתקלתי בווידאו הזה של הרבי. עיניים למסך, בבקשה. ועשה זכר בנגיע לענייננו המשיח קונטנר, אבל אף על פי כן דף העיתון ידע רגע וסר הוטנר, עם זמן הגולוס, מתנגנצן שטורם ומתנגנצן פרנר, ומתנגנצן ברייסקייט, ומגיתם כחפצותון לנזר מניפן. ועדרה בדוס ברנקט אינדם נאו גופה קונדר זיין, מתעסקן פרי, מתערג פרי, דור דרופס מתוני נזר מניפן, ודר נאו זיין מתערג פרי. אני חושב שאני מבין. מצד אחד, הגאולה היא המטרה הסופית, ואנחנו מאוד רוצים אותה. מצד שני, כרגע אנחנו בגלות, ועוד נשארה לנו עבודה לעשות. אבל אנחנו צריכים להשתמש בכל הכוח שלנו לעשות את העבודה בגלות. זה מה שהשם רוצה מאיתנו, וזה מה שמזרז את הגאולה. בדיוק זה מה שהרבי הקודם הסביר. כשמישהו שאל אותו מדוע הוא מתחיל לבנות ישיבות, שיקח זמן רב עד שהם ייבנו, כשבאותו הזמן הוא אומר ליהודים שמשיח יבוא ברגע שנעשה תשובה. למרות שאנו מצפים כעת למשיח, עלינו לנצל את הרגעים הללו, בהם אנחנו נמצאים בגלות עד הסוף. אנחנו צריכים לבצע את עבודתנו בגלות עד תומה. איך זה קשור ליום ההולדת שלך? לקחתי החלטה ללמוד עוד תורה. הרבי אומר שכשמקבלים החלטה בזמן הגלות, אנחנו צריכים לומר שאם חס ושלום משיח לא יבוא, כי בזמן הגאולה לא הייתי מקבל החלטה כזו, כי
כולנו נלמד תורה כל הזמן. כן, ויש לי דוגמה נוספת. אנו מקווים שבר המצווה שלי יהיה בירושלים ביחד עם המשיח, אבל אם משיח חס ושלום עדיין לא הגיע, זה יתקיים כאן, בבית הכנסת. נהדר, ילדים, כבר מאוחר. בואו נערוך הצבעה עכשיו, כדי שאנשים יוכלו לבצע את השליחות שלהם עם התרומה שלנו להביא את משיח עכשיו. השאלה שלנו היום היא, כיצד יש לבצע את העבודה שלנו בגלות? הזוכים בוידאו מספר 254 הם החיילים בצבאות השם, לוי ומוישי ויינטרוב. מזל טוב, יום הולדת שמח לחיילים וחיילות בצבאות השם. מנחם מנדל קנלסקי ממוסקבה שברוסיה, שי נעיר, צמי נתניה, מנחם מנדל היטח מגדרה, מאיר שלמה קרץ מצפת, חיימושקה רפאל מכפר חב"ד. שנת הצלחה בגשמיות ורוחניות, שתמשיכו להיות חיילים נאמנים בצבאות השם ולהעניק לרבי משיח צדקנו נחת חסידי אמיתי.